בפתיחת התוכנית דיברנו על המשלחת הישראלית של חברי הכנסת שנאלצה להתמודד עם עוינות מופגנת כלפי ישראל בוועידה השנתית של האיגוד הבין פרלמנטרי הבינלאומי. חברת הכנסת שרן השכל השתתפה בוועידה. שלום שרן. שלום ושלום לצופים. חוויה לא נעימה עוברת עליכם שם ברוסיה. ספרי לנו על זה. כן, תראי, האמת היא שרוב הכינוס היה נהדר. היו לנו 6 ימים מעולים, הגענו להישגים, לשיתופי פעולה בוועדות כלכליות, בוועדות צעירים, והרבה מאוד תחומים של אנרגיה מתחדשת וכו'. ובסוף, ממש ביום האחרון, לקראת סיום הדיונים במליאה, הפלסטינאים ניצלו את ההזדמנות כדי לבוא ולהפיץ שקרים על מדינת ישראל ולהתנגח במדינה שלנו. למקלה הצטרפו מדינות שהן מדינות שומרות זכויות אדם כמו סוריה ואיראן וכווית ועיראק וכולי. המטרה הייתה לבוא ולומר, לצייר מחבלים וטרוריסטים, את יודעת, כאילו הם נבחרי פרלמנט. כן, איך קורה שהחלטות כל כך מנותקות מהמציאות עוברות שם? תראי, אל תשכחי, המליאה הייתה מלאה ב-1,500 חברי פרלמנט מכל העולם. מי שנכח באותו הזמן בדיון היה רוב מובהק מוסלמי. ממדינות מוסלמיות, רובם לא מכירות בישראל. הם הצטרפו כתזמורת אחת, כל אחד בטענות, אחד אחריהם, מנסים ללמד אותנו איך לשמור על זכויות אדם. אני עניתי להם. למרות הדפיקות על השולחנות והצעקות, אותי הם לא ישתיקו. אני גאה במדינה שלי, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. יש לנו הרבה מאוד מה ללמד אותם. ואת יודעת, בסוף, אחרי שהעברנו להם כמה פעמים את המסר, לצערי הרב, יושב ראש האיגוד, שהוא מבנגלדש, מוסלמי, החליט בניגוד לפרוטוקול, כי לי מותר לענות על כל טענה שמועלית כנגד המדינה שלי, החליט לסגור לי את המיקרופון ולהצטרף להצגה שלהם, וכמחאה על סגירת המיקרופון קמנו המשלחת הישראלית ופשוט יצאנו מהאולם. אז אחרי אירוע כל כך לא נעים, נראה לכם שההחלטה לצאת מהאולם דווקא ולא לנסות אולי להתמודד עם הדברים הקשים, היא הייתה ההחלטה הנכונה? כן. תקשיבי, אנחנו התמודדנו עם הדברים הקשים האלו. למרות הצעקות, תחשבי מה זה 500 חברי פרלמנט מכל העולם. איראן, עיראק, האמירויות, כווית, פקיסטן, בנגלדש, דופקים על השולחנות וצועקים בניסיון להשתיק אותי. ואני אמרתי את מה שהיה לי להגיד. אני צעקתי עליהם, אני הטחתי בהם הרבה מאוד האשמות. והיה לנו גם מה להמשיך לומר. בהחלט, חברת הכנסת שרן השכל, נקווה שמקרים כאלה לא ישנו. תודה רבה לחלוטין, לך. לחלוטין, רק אני אומר שבאמת הוצאנו מכתבים לכל הגורמים שאחראים על המחדל הזה, וגם כאשר אני אגיע לישראל, אני אבדה שגם משרד החוץ, גם יושב ראש הכנסת ומחלקת קשרי חוץ יהיו מעורבים בעניין הזה. בהחלט, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.